אז אני ממשיך את הסוגיה הזו של הכוח שמניע אותנו לפתח טכנולוגיות. בעצם מה שאני טוען במצגת הזו היא הטענה שהטכנולוגיות שהמין האנושי מפתח, כלים שהוא מפתח, זה לא משהו שאנחנו נתקלים בו בדרך, תוך כדי תנועה, ומנסים וממשיכים הלאה. אלא יש איזושהי בשלות קוגניטיבית, שהיא זו שמניעה אותנו לפתח או לגלות דברים במציאות שלנו. והצגתי פה בפניכם את הרעיון שמה שמניע אותנו לעשות תגליות ולפתח טכנולוגיות, זו תודעת החירות שלנו במרחב. בלשון פשוטה, המין האנושי לא מקבל כעובדה מוגמרת את זה שהוא תקוע במרחב ובזמן. משום מה, אין לי תשובה לזה, משום מה, התודעה של המין האנושי לא מקבלת את האילוצים הללו, את התנאים הללו, והיא שואפת לפרוץ אותם. מאיפה זה נובע? מאוד קשה לי, ניסיתי במשך הרבה זמן, אולי להגיע עם איזושהי תשובה, אולי להסביר מאיפה זה בא, אבל אני חושב שהתשובות נמצאות רק באגף היותר ספיריטואלי ו... מהפער של הגוף והנפש. כן, יותר נקרא לזה בדתות, באגפים היותר באמת טרנסידנטליים כאלה, שאני לא יכול להביא אותם לדיון פחות בסוגיה הזאת. קוגניציה אני יכול איכשהו להכיל כשאני מדבר על טכנולוגיה. אם כי גם זה קשה ללא מעט אנשים כששומעים את התיאוריה הזו, אומרים, איזה שטויות אלה, מה זה? יש את המציאות, אנחנו מחפשים לגלות אותה, אם אנחנו עולים על משהו, אנחנו מבינים אותו ככל שניתן, ורותמים אותו כדי שישמש אותנו לעשות חיים יותר נוחים, יותר קלים, יותר טובים למין האנושי. בעצם באה התיאוריה הזו ואומרת לא. יש משהו הרבה יותר עמוק שמניע אותנו. אוקיי? עברנו על זה קצת, הרחבנו את הדיבור, עכשיו אני נותן לכם דוגמאות של מה זה, איפה זה בלידי ביטוי, איפה זה יכול למצוא את עצמו, הרעיון הזה. הפעם הקודמת אמרנו שאחד מחוקי הטבע הכי מגבילים של המין האנושי זה מהירות האור. אוקיי? הקבוע הזה, הרעיון הזה, שמעבר אי אפשר לנוע יותר מאשר מהירות האור. זאת אומרת, יש לנו איזושהי מגבלות של תנועה במרחב. יש לזה קורלציה אל הזמן, אבל זו סוגיה אחרת. קודם כל, אנחנו, המין האנושי מתהלך בתחושה, לפחות במאה האחרונה, שיש גבול ליכולת שלנו לנוע. אבל אמרתי שאם התיאוריה הזו נכונה, אזי זה לא מובן מאליו שיש גבול. זה לא, זהו, קבוע. לא, יכול להיות בהחלט שאנחנו יכולים לפרוץ את זה. עכשיו, מה זה לפרוץ? אז אמרנו, בוא ניקח את הדוגמה הזו של מהירות האור, ואמרנו, תראו איזה מחקרים מתרוצצים בעולם. היה פחות חשוב לי להסביר את המחקר עצמו, מאשר להראות לכם איזה סוג של דחפים יש לאנשים, מה הם שואפים במחקרים שלהם. אז הנה הראיתי לכם פה דוגמה של מחקרים, שהצליחו בצורות מצורות שונות
בעזרת בעיקר הבנה אחרת של איך חלקיקי אור וגלי אור יכולים לעבור דרך גזים מסוימים, אחד מהם זה סזיום. הגז הזה מאוד מיוחד, הוא חוזר על עצמו בהרבה מאוד מחקרים. תראו את המחקר הזה שהצליחו להעביר קרן אור דרך חדר של סזיום, ומשום מה קרן האור פתאום קיבלה מהירות פי 300 מאשר מהירות האור. אם אתם זוכרים, הראיתי לכם גם את האיור הנחמד הזה, נראה לכם אותו שוב. הנה, אתם רואים, יורים קרן אור דרך חדר סזיום, ומשום מה כאילו קרן האור מקבלת איזו תאוצה בלתי רגילה, ומעין איזה כימור בתוך המרחב. וכשאתה מודד את זה, אתה רואה שפתאום מהירות האור מגיעה לפי 300. עכשיו, אני עדיין לא בטוח שזה באמת מהירות האור, או שקורה משהו אחר שם. אבל תחשבו על מה מניע אנשים לעשות מחקרים מהסוג הזה. שזה מה שמעניין. אוקיי? אמרנו גם שכמו שיש אנשים שהיה להם דחף להראות שאפשר לנוע יותר, או להניע את מהירות האור יותר ממהירות האור שאנחנו חושבים עליה ומכירים אותה, אז אחרים אמרו, אם כבר אפשר להאיץ את מהירות האור, אפשר גם אולי להאט את מהירות האור. והנה אתם רואים מחקרים שעם, שוב, גזים מסוג אחר, כמו סודיום ורובידיום, שגרמו לכך שעצרו לחלוטין את חלקיקי האור, שזה ממש מוזר. עכשיו, לא כל החוקרים מבינים שבאמת זה נעצר. בדרך כלל, בפרדיגמות מדעיות, כשאתה מגלה תופעות, אתה מנסה להסביר את התופעות הללו לפי הפרדיגמה המוכרת. לוקח הרבה זמן עד שעושים מחקרים ועוד מחקרים ועוד משחזרים ועוד זה, עד שפתאום אומרים, וואו, אולי ההסבר שאנחנו נותנים באמת לא מספיק. ואנחנו מתחילים לפתח פרדיגמה חדשה. תהליכים כאלה לוקחים עשרות שנים, בדרך כלל. אוקיי, בהיסטוריה של המין האנושי, תהליכים כאלה לקחו מאות שנים ואלפי שנים. היום הגענו למצב שבו התהליך הזה שמעבר בין פרדיגמה לפרדיגמה יכול לקחת 10-20 שנה, דיברנו על זה בסמסטר הראשון, אוקיי? איפה זה בא לידי ביטוי, למשל כאלה דברים, בטכנולוגיות ממש? אמרנו הרי יש תגליות מדעיות, פריצת דרך קוגניטיבית, ואחר כך המין האנושי משתמש בזה. אז הנה לדוגמה, טכנולוגיה, אני לא יודע כמה מכם שמעו על ננוטיובס, יש פה מישהו בקבוצה ששמע על ננוטיובס? אתה דיברת על זה, פרופסור פסיג. אבל שמעתם בתחילת... על זה לפני כן? לא, אני לא. לא, אבל אתה דיברת על זה בתחילת השנה. אוקיי, אז זו דוגמה כיצד אתה בא ואומר איך אני רותם את פריצת הדרך הזו הפרדיגמטית, אל טכנולוגיה מאוד, מאוד פשוטה. אז ננוטיובס זה סוג של כמו צינורות כאלה שנבנים מולקולה מולקולה ככה בצורה מאוד מסודרת, כמו שאתם רואים כאן, פה למטה. והדרך הזו, יש בה, הדרך הזו לסדר מולקולות, יש בה המון יתרונות. אחד היתרונות זה ש אפשר לגדל על הננוטיוב, זה לנו דברים מאוד מעניינים. מיד אני אספר לכם על למשל מה הבת שלי עושה בננוטיוב בפוסט דוקטורט שלה. אבל אפשר להעביר אור דרך הננוטיוב, זה לנו. כמעט ללא גרר, כמעט בלי שמאבדים בדרך נתונים, בלי שמאבדים בדרך עוצמה. כי אני לא יודע כמה מכם יודעים, היום אנחנו מעבירים את הנתונים שלנו בעיקר בין מדינות עם סיבים אופטיים. אוקיי? מתחת לים יש כמות אדירה ועוצמות וסיבים בגדלים אדירים שמעבירים
נתונים במהירויות אדירות מקצה עולם לקצה עולם, הנה אתם ואני כרגע, תראו מה קורה. אנחנו מרביתנו כרגע יושבים, כל אחד בבית שלו, רואים ושומעים, בזמן אמת, כמעט ללא איזה שבריר שנייה של latency, של עיכוב, כן. בשיחה שלנו, והמידע הזה כרגע עובר מהמצלמה הזאת, דרך רשת אלחוטית, דרך קווים מפה לקווים הזה, הרי לא לכל בית מגיע סיב אופטי. ומהקווים הללו שהם קווי טלפון, עוברים בסופו של דבר לסיב האופטי שיוצא ממדינת ישראל, הולך עד ארצות הברית, אוקיי? וחוזר אל כל, אל כל אחד בבית שלו בשברירי שנייה. אבל כדי שזה יהיה, אתה צריך לאורך הדרך של הסיב האופטי, אתה צריך לשים מה שנקרא repeaters, כאלה דברים שנותנים עוד פעם דחיפה לחלקיקי האור. עוד פעם דחיפה, ועוד פעם דחיפה, ועוד פעם דחיפה, על מנת שלא יהיה עיבוד של נתונים בדרך, וגם שזה יהיה במהירות אדירה. ואתם ואני היום נהנים מזה. אלא מה, שבדרך, אתה בכל מקרה, אם אתה לא משתמש בננוטון, זה יש חום שנוצר כתוצאה מהחיכוך הזה, אתה מאבד נתונים, הננוטון זו דוגמה מאוד מעניינת, איך אתה יוצר טכנולוגיה שבעזרתה אתה מנסה להתגבר על החיכוך, על הגרר במרחב. התחלתי לספר לכם על מה שהבת שלי עושה עם זה. השבוע שעבר היא נתנה הרצאה לסגל של האוניברסיטה אצלנו בר אילן. היא יושבת בניו יורק והיא דיברה על אחד המחקרים שהיא עושה, ובעצם מה שהיא עושה, היא מפתחת ננוטיובס בעזרתן, על הננוטיובס הללו, כשאתה מכניס אותם למוח האנושי, אז מי שיש לו אלצהיימר, מתחילות להיבנות עליו, כמו שאתם רואים, כאלה מולקולות קטנות של פלאק, של אלצהיימר. אתם רואים בתמונה שם משמאל. והרעיון שלה הוא שהיא יכולה 20 שנה לפני שאלצהיימר מתחיל להתפתח, לזהות את הפלאק הזה בהתחלה שלו, ולטפל בבני אדם עוד לפני בכלל שיש להם שום תופעה, שום התנהגות שלכאורה מסמלת אלצהיימר. והדרך לעשות את זה, זה שהיא מכניסה את זה, בין אם זה בהזרקות או כאלה דברים לתוך המוח, מתחיל להיווצר פלאק מסביב לזה, הרי זה ננומטרי הדברים הללו. והיא יורה לייזר עליהם, אפילו מבחוץ. וצורת ההחזר של האור מהננוטיובס הללו, מסמלת אם הבן אדם התחיל לייצר את אותו פלאק שבעוד 20 שנה, יהיה זה שיגרום לכך שיהיה לו אלצהיימר. והחוכמה כמובן זה לזהות אנשים מראש ולתת להם טיפולים עוד לפני שהם מפתחים מחלות מהסוג הזה. אז זו דוגמה רק איך אתה לוקח איזה פרדיגמה שמתפתחת ומחפש טכנולוגיות שיכולות לרתום את הפרדיגמה הזו שאין גרר במרחב. ולשפר כמובן את חיי המין האנושי. אני רוצה לעבור, יש שאלות עד כאן? ברור? כן. כן, זה ברור, רק רציתי לשאול, יש פה בעצם איזושהי תיאוריה, ואנחנו, יש פה כאילו שני דברים, אחד אנחנו מסבירים דברים שקורים, זה מאוד קל לנו לעשות על העבר, אבל השאלה שלי בהנחה שאנחנו מדברים על עד כמה זה באמת יכול לשמש
לחיזוי של עתיד, מעבר למה שדיברנו למיימנות ותוקף ניבוי, זאת אומרת, השאלה אם אפשר על סמך זה, מה אפשר לעשות על סמך זה? או שזה פשוט ברמת הידע התיאורטי שזה מרתק, אבל השאלה אם באמת אפשר לבסס על זה משהו ומה השימושים של זה. הנה, הדוגמה הזו של הננו-טיוב זה דוגמה קלאסית. אבל זה לא נבע, זה נבע מהתיאוריה? כן, כן. זה נבע מזה שאנשים אמרו, בוא נחפש דרך שבה נריץ את האור בלי שיהיה בו גרר. לא, לא על זה אני מדברת. אני מדברת על זה שאתה בעצם אומר בעומק, או ממבט על, לא משנה איך נסתכל על זה, הכל נובע מהעיקרון שהאדם מחפש לנוע יותר במרחב, לפרוץ את המרחב. ואם היום אנחנו בגבולות האלה, שהגדרת אותם, אני חושב שהדבר הבא זה זה. ואתה כבר מוצא באמת שבמציאות אפשר לראות שהטכנולוגיות עושות את זה. אבל אני אומרת, נניח, שאתה בא רק מהצד של התיאוריה. זאת אומרת, אני לא יודעת אם מי שפיתח את אותה טכנולוגיה, הוא חשב על מה שאתה אומר. זו דרך להסביר את זה. אבל השאלה אם התיאוריה כשלעצמה, מה אני עושה איתה? זאת אומרת... אז בואי נספר לך את הסיפור של התיאוריה הזו. התיאוריה הזו, זה היה עבודה סמינריונית שאני עשיתי כשהייתי דוקטורט בארצות הברית. והמנחה שלי דוקטורט היה המרצה של הסמינריון. וכל אחד מאיתנו היה צריך לבוא עם איזשהו רעיון שבעזרתו יכולנו לומר איזה טכנולוגיות עומדות להתפתח בעתיד, שכרגע כל המומחים היו אומרים לנו, זה בלתי הגיוני שזה יהיה. זו הייתה העבודה הסמינריונית. תבוא מזה רעיון, בעזרתו אתם יכולים לומר לי איזה טכנולוגיות התפתחו. אני ישבתי, קראתי, אני כבר לא זוכר איך המוח שלי עשה אינטגרציות כדי לייצר את התיאוריה הזו, ואני זוכר שהצעתי את התיאוריה הזו. זה מצא חן בעיני המרצה שלי. אוקיי, אמר לי, זה רעיון ממש יפה, אפשר למצוא לו מקורות, יש הרבה אנשים שכתבו את זה בצורות שונות, אבל אתה עשית מזה איזה רעיון מגובש יותר מאשר עד עכשיו עשו. ואני זוכר שהוא אמר לי, בוא תיסע איתי לאיזה כנס, בוא תציג את הרעיון. תזכרו, 1989. בסדר, אני אנטיקה, זה לא פשוט. אני התחלתי לעשות בדוקטורט שלי, עשיתי מ-1988 עד 1993. זה היה השנים של הדוקטורט שלי. בארצות הברית, בעיר שנקראת מיניאפוליס. אוקיי? במדינה שנקראת מינסוטה. זה באמצע למעלה בארצות הברית. ונסעתי איתו לכנס, נתתי רבע שעה, הסברתי את התיאוריה, ואנשים התחילו שאלות. אוקיי? למשל, אני אמרתי באותו זמן שאם התיאוריה שלי נכונה, הרי התיאוריות הן לא מלאות, תמיד יש כמה כוחות מניעים, אבל אמרתי שאם התיאוריה שלי נכונה, זה רק עניין של זמן שמישהו יפרוץ את מהירות האור. אוקיי? רק עניין של זמן שמישהו יבין אחרת מה זה גרביטציה, מה זה כוח המשיכה. ובעזרת זה אנחנו נעשה כל מיני דברים. אוקיי? אני זוכר שהיו כל מיני אנשים אמרו, מה פתאום, מהירות האור, בחייך אל תגזים, נפרוץ מהירות האור. אני זוכר, אנקדוטה קטנה כרגע, מה שנקרא, פותח סוגריים, אני זוכר שאחרי זה, כשגמרתי דוקטורט, ביקעתי ארצה, היו מזמינים אותי להרצאות בכל מיני מקומות. ואני זוכר, יום אחד נתתי הרצאה למחלקה למחקר ופיתוח של אל-אופ. אתם יודעים מה זה אל-אופ? אוקיי? זה חברה ישראלית מאוד גדולה, שכל מה שהם עוסקים שם זה אור, זה כל מיני וריאציות.
הם מפתחים כל מיני מכשירים לראיית לילה וכאלה דברים, אוקיי? ואני זוכר שנתתי הרצאה לכל המחלקה למחקר ופיתוח. שלהם היו אולי איזה 100 איש שם, כולם דוקטורים לזה, לאלקטרוניקה ולאופטיקה. ונתתי את התיאוריה הזו ואמרתי, הנה יש דוגמה של אם היא מכונה התיאוריה, הנה, אנחנו נפרוץ את מהירות האור. אני זוכר שאחד מהקהל, אחר כך התברר לי שהוא פרופסור לזה, לאופטיקה, ככה בחיוך כליל עושה לי, תגיד, אתה בכלל למדת פיזיקה? ככה בפני כולם עושה לי, אתה בכלל למדת פיזיקה? מה אתה מבלבל במוח בחייך, אנחנו נפרוץ את מהירות האור, איפה אתה חי? ואז אני זוכר שאמרתי לו ככה, אני זוכר שאמרתי לו, תשמע, אני לא אומר שהתיאוריה זו נכונה, אני אומר, זו תיאוריה בעזרתה אני יכול לעבוד, לעשות מחקרים, אני יכול לעשות, לנסות לעשות פריצות דרך, לבוא עם רעיונות מטורפים, זה דבר אחד. דבר שני, אמרתי לו, אבל אם היא באמת נכונה, זה אומר שזה רק עניין של זמן שזה יקרה. אני רק מבקש ממך דבר אחד, אמרתי לו, כשזה יקרה, אתה תאכל את הכובע שלך בפני כל החבר'ה פה. אוקיי? ואני זוכר שכל חצי שנה הייתי שולח לו אימיילים. כל חצי שנה אימיילים, הנה פה עשו ככה ופה עשו ככה ופה עשו ככה, ואחרי כמה שנים אני זוכר שהגעתי עוד פעם לתת הרצאה ב-LO, וסיפרתי להם את הסיפור, והראיתי להם את המחקרים, הראיתי להם את, את הפרסומים שנעשים, ואני זוכר שאותו פרופסור כבר לא היה שם, אוקיי? אבל החברים שלו באו אחר כך ואמרו לי, טוב, אתה לקחת אותו יותר מדי ברצינות, הוא בכל דבר אומר לא, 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 אבל אנחנו מכירים את זה, מהנדסים יש להם נטייה כל הזמן להגיד לא, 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 לא יכול להיות, לא יכול להיות, לא יכול להיות. והם בעצמם אחר כך פורצי דרכים בצורה שהם אפילו הם בעצמם לא דמיינו, לא דמיינו בדמיון הפרוע ביותר שלהם. אז זה היה ככה בסגור סוגריים. אני חוזר לאותו, כן, שלחתי עם המרצה שלי. מה? לא, סליחה. אני זוכר שבאותו כנס שלקח אותי המרצה, אז סיימתי את ההרצאה, והיו שם כל מיני אנשים, לאו דווקא מדענים, היו שם אנשי טכנולוגיה, מחברות מסוימות וכן הלאה. אחד אנשים הרים אצבע, רק ההבדל בין הסגנון הישראלי לאמריקאי הוא יותר עדין. הסגנון האמריקאי הוא שואל, אבל באמת הוא רוצה לדעת. הסגנון הישראלי, מראש הוא אומר לך, אתה אפס, אתה לא מבין כלום. אתה אומר לך, קודם כל אתה טוען, אחר כך יש לו איזו שאלה, אני יודע. אז הוא קם ואמר לי, אומר לי, תשמע, אני לא מבין. הוא הצטנע, כן? הוא אומר, אני לא מבין, אני לא מבין. תגיד לי, אני עכשיו סיבי, אתם יודעים מה זה? אה? אני קרן הון סיכון. בסדר? תן לי דוגמה לטכנולוגיה שכרגע כל המומחים אומרים, לא הגיוני שתתפתח, ואתה אומר לי, לפי התיאוריה שלך, שאני היום חייב להשקיע הון עתק בה, כי בעתיד אני ארוויח. שאלה לא פשוטה, כשאתה מתקילים אותך ככה וכזה דבר. ואני זוכר שאני לא יודע איך, פתאום יצא לי המילה Wi-Fi. אומר לי, מה? אמרתי לו, Wireless Fidelity. כל המומחים כרגע אומרים לך שלהעביר נתונים באוויר, שתגעת, חוטים, אוויר, באיזה גל של 2.5 מגהר, זה הגל של המיקרוגל. מה אפשר להעביר בכזה גל? אמרתי לו, אם התיאוריה הזו נכונה, כל המומחים כרגע אומרים, אל תשקיע בווי-פיי, אני ממליץ לך, תשקיע כמה שיותר בווי-פיי. למה מי שישקיע בטכנולוגיה של ווי-פיי? 10 שנים, אמרתי לו, לא יותר מ10 שנים. לא יהיה כמעט בית שלא יהיה בו ווי-פיי, לא יהיה כמעט מכשיר שלא יהיה בו ווי-פיי. למה? כי אני לא רוצה להיות יותר תקוע ליד הקיר, עם חוט. אני רוצה לנוע. אני רוצה להסתובב.
ולדבר, ולתקשר, הוא אומר לי, מה ההבדל בין זה לבין סלולר? אמרתי לו, גם סלולר זה אותו רעיון. הרעיון הוא שאני לא מוכן להיות רק בקו מחובר לקיר, כדי לדבר עם מישהו אחר בקצה העולם. אני רוצה, תוך כדי שאני נוסע ברכב, לדבר. אני רוצה להיות בן חורי יותר גדול, שהקוד שלי, התמונה שלי תיראה למרחוק, בלי להיות צמוד למקום. היום אני יותר מבין מה שאמרתי, גם אז לא הבנתי מה שאמרתי. אני הרבה יותר מבין איזה דבר זה, מה שמניע אותנו לתקשר כמו שאתם ואני עכשיו מתקשרים. בלי להיות תלוי בלקחת את הגוף שלנו, לשים אותו בתוך רכב, להוציא מנתק, למלא דלק, להשאיר לכלוך בדרך, למה? כדי להגיע ביחד לאיזושהי כיתה, כדי שאני אוכל לחלוק איתכם קצת מידע. אני רוצה להיות בן חורין, בן חורין זה לשבת בבית, כל אחד בפינה שלו, יכול בשנייה אחת לקום, להביא לשתות, להביא לאכול, להביא זה, ולהעביר מידע בזמן אמת, אודיו ויזואלי, ובחינם. עכשיו דמו לעצמכם, אם מישהו היה אומר לכם את זה לפני 20 שנה. עכשיו, אני עשיתי את זה בשנת 1989, אבל זה היה באמת מטורף. היום, אתה אומר לילדים, וי-פיי, כלום. מה זה זה? מה, אין לך וי-פיי? והיום וי-פיי מרביץ ב-bandwidth מטורף, אנחנו מעבירים על זה סרטים, 4K, דרך וי-פיי, ורואים סרטים בזמן אמת. זאת דוגמה של איך בעזרת תיאוריה מסוימת שמסבירה מה מניע אותנו, אתה יכול גם לזהות, בסבירות מסוימת, לא ב-100%, לזהות את התגליות המדעיות שמישהו יעשה, אתה לא יודע מי, אבל אתה יודע שמישהו יעשה. וגם איזה מין רעיונות אפשר לייצר מזה. עכשיו, כמעט בטוח שאי אפשר לעלות בה, כי הדמיון שלנו מצומצם. לעלות על כל האפליקציות. אפשר להדיד לשאול אותו מה הוא כבר... יפעת, אנחנו לא שומעים אותך, מה רצית? לא, לא, סליחה, דיברתי למשפחה, לא שמתי לב שאני לא מושתקת. אוקיי. בסדר? בוא ניקח עוד דוגמה של חוק, שהוא בעצם חוק שמגדיר מה זה להיות ייצור אנוש. ככל שנחשוב על זה. זה החוק, מה שאנחנו קוראים, חוק הגרביטציה. אוקיי? הגרביטציה בעצם מגדירה בדיוק מי אתם ומי אני. היא מגדירה איזה מחלות יהיו לנו, היא מגדירה עם מי אנחנו נתחתן, היא מגדירה איזה מקצוע יהיה לנו, היא מגדירה איזה מלחמות יהיו, איזה מי נצח, מה הכלכלות. הכל נגזר מהכוח הזה שמושך אותנו כלפי מטה. מסכימים או לא? נכון? לא יודעת איך זה קשור, אבל אם אתה אומר אז אני סומכת עליך, פרופסור פסיג. אל תסמכי אף פעם, זה כלל. אוקיי? תמיד להפעיל ביקורת או מחשבה עצמאית. בכל מקרה. אני אסביר מה, אם לא הבנת, אופירה, מה הכוונה. הכוונה היא פשוטה, אוקיי? זה שאת נולדת באזור מסוים, במקום מסוים, בעיר מסוימת, בלי משים, בלי שאת מודעת לזה, הוכתבה לך כבר כל ההיסטוריה האישית שלך. הוכתב לך המעמד הכלכלי שלך, זה את מבינה? אני חולקת עליך. לא, לא, אנחנו מדברים בסבירויות. תמיד יש יוצאים מן הכלל, אוקיי? תמיד. אבל אם אחד שנולד ברוחם, זה לא כמו אחד שנולד בצפון תל אביב. זה את מבינה? כן. יפה, לא מדברים, תמיד יש יוצאים מן הכלל שפורצים. אבל המסות זה ככה. ברגע שנולדת במדינת ישראל, כבר... נקבע לך מי יהיה בן הזוג שלך. נכון או לא? זה את מסכימה?
לא. במקרה הספציפי, המקרה, זהו, לא נעים לי לבאס אותך. יש ממשלת אחדות עכשיו, זהו. לא, אז זהו, אז אני יכולה להסכים עם לאן שאתה רוצה לקחת את הדברים שלך, אבל אני חייבת לסייג שיש הרבה יוצאים מן הכלל. אפשר להגיד שעל פי רוב... לא, ככל שאנחנו... לא, אופירה, אני עדיין לא הגעתי לפאנצ'ליין. אוקיי. אנחנו לא מקבלים את זה. ולכן אנחנו כל הזמן פורצים את זה. אוקיי, עם זה אני יכולה להסכים. את מבינה? אבל עד עכשיו, מה היה? עד עכשיו נולד בכפר מסוים, אלפי שנים אחורה. זה שנולד בכפר מסוים, המצב הכלכלי שלך הוכתב לך, נכון? הוכתבו לך גם היו המחלות העתידיות שלך. כי זה היה תלוי מה הם גידלו מסביב. מה אכלת? מה לא אכלת לאכול? הוגדרו לך, למשל, הגנים שלך. הוגדר לך עם מי תתחתני. הוגדרו לך אוטומטית, הוגדרו לך מה יהיו המחלות של הילדים של הילדים שלך. את זה את מסכימה? זה כן. זהו, זו הכוונה. אבל אנחנו לא קיבלנו את זה. אוקיי. אנחנו התנגדנו לזה. ואז איך התנגדנו לזה? אז בהתחלה אמרנו, מה, אני רוצה לנוע, אני רוצה יותר חירות, אני רוצה להכיר אנשים אחרים. אז פיתחנו את הגלגל, כיוון? והיום פיתחנו מטוסים, והיום פיתחנו רשתות תקשורת, שאני יכול להכיר אנשים אפילו שהם לא לידי במרחב. מאיפה זה נובע? כי אני לא מקבל את הצמצום, שגורם לי המרחב בו אני תקוע. זה נשמע הגיוני או לא? זה נשמע הגיוני. ומה גורם לי להיות מצומצם במרחב? כוח המשיכה. כי על מנת לנוע במרחב, אני צריך להפעיל אנרגיה אדירה כדי לנוע. בהתחלה היו נעים ברגל, והיה לוקח להם שנים להגיע ממקום למקום. אחרי זה היו נעים בעזרת סוסים, ואחרי זה היו נעים בעזרת כרכרות, ואנחנו, אתם ואני נעים היום בעזרת ביטים באוויר. אני עכשיו אצלך בבית, ועד אצלי בבית. לא באופן מלא, אבל יכול להיות שיבוא יום שאנחנו כן נעשה את זה באופן מלא. למה? כי אנחנו כל הזמן מנסים להתגבר על האילוצים של כוח המשיכה. לא מקבלים את זה כמובן מאליו. אני לא מקבל את זה שרק מי שעומד לידי וישב לידי ישמע את מה שאני אומר. אני רוצה לדבר עם הנכדים שלי בניו יורק. אז אני בשבריר שנייה עושה ככה, צ'יק, ומדבר, ושומע ורואה. ואני יותר בן חורים במרחב. זה לא מלא, זה לא אותו דבר כמו שהם לידי, אבל זה לאט לאט, זה כמו שאת עוד זוכרת בטח, איך דיברנו בטלפונים, איך הכל היה מקורטה, איך הכל היה באיכות מצ'וקמקת, ואיך דיברנו בהתחלה בעזרת וידאו קונפרנסים, מקורטה. היום תראו, 5,000 איש יכולים להשתתף, בזמן אמת, וכולנו רואים אחד את השני. ועדיין זה לא איכותי אלא חלוטין, ועדיין זה לא האולטימטיבי שנגיע אליו, אבל אנחנו במעין תנועה לעבר הורדת המשקל של הגדרת החיים האישיים של כל אחד מאיתנו כנגזרת של כוח המשיכה. כוח המשיכה בעצם הגדיר איך הפנים שלי נראות. כי הייתי תקוע באזור מסוים. ההורים של ההורים של ההורים של ההורים שלי היו תקועים, וקלטו מחלות, וקלטו מזג אוויר, וקלטו צבע עור, וקלטו הרבה דברים. כוח המשיכה. זאת אומרת, אם אני בא ואומר שמה שמניע אותנו זה להיות יותר בני חורים במרחב, בני חורים פיזית, אוקיי? כי בני חורים בתודעה אנחנו יכולים להיות בני חורים, עובדה. יכולים לכתוב ספר, זה להיות בן חורים. והספר שלי הגיע מקצה עולם, מקצה עולם.
אבל בני חורים פיזית. אז אם התיאוריה הזו נכונה, אני טוען שזה רק עניין של זמן, שאנחנו נפרוץ את הפרדיגמה הזו של מה זה כוח משיכה. עכשיו, זה לא שנפרוץ לחלוטין את כוח המשיכה, אנחנו נמצא דרכים להתגבר על כוח המשיכה. לא רק שנמצא דרכים להתגבר לכוח המשיכה, שזה אנחנו עושים כבר היום, אבל אנחנו עושים את זה במאמץ אדירי, באנרגיה בלתי רגילה, בהוצאות בלתי רגילות. כן? תחשבו מה זה להתגבר על, על הגרר באוויר, לטוס ממקום למקום, כמה אנרגיה, כמה כסף, וכמה תינופת אנחנו משאירים בדרך. אז אם התיאוריה הזו נכונה, זה לא רק שנתגבר בדרך חדשה על כוח המשיכה, אלא יותר מזה, אנחנו נמצא, נתחיל למצוא דרכים, טכנולוגיות, תגליות מדעיות, שנרתום את כוח המשיכה שיעזור לנו לנוע. לא שלהתגבר עליו, אלא הוא יהפוך להיות המנוע שלנו. למה לא? זה כמו שהאוויר הפך להיות המנוע שלנו שדוחף אותנו. ואם היית אומר לאנשים לפני 200 שנה שהאוויר יהיה המנוע שלנו, תגעת? נפל עליך משהו? שאלות? לפני שאני הולך לתת לכם דוגמאות? בגדול אתה אומר שהרצון לחירות במרחב זה יצר טבעי של האדם, נכון? אני מבינה נכון? נכון. מאיפה הוא נובע, אני לא יודע. זהו, תגיד למה לא עושים על זה מחקרים או כשעושים, ואתה כאילו... בבקשה, תעשי דוקטורט. בבקשה. דחף. ואיזה משמעויות יש לו, כלכליות, חברתיות, פסיכולוגיות, טכנולוגיות, מדעיות, בבקשה. אני את הדוקטורט שלי, אני כבר גמרתי. זה היה יכול להיות, אגב, רעיון טוב לדוקטורט. אבל לא החלטתי ללכת שם, כי כבר כשעשיתי את הסמינריון הזה, אז כבר היה לי נושא אחר לדוקטורט. אבל ככה עובדים, נכון? התעניינתי, שאלתי. מה כן, מה אמרת? אמרתי שזהו, התעניינתי, שאלתי אם יש כבר מחקרים על זה, אבל אתה אומר שלא. אבל יש אנשים שכבר כתבו על זה דברים. אתם איזה ספר קוראים עכשיו? זה הספר החדש? מה שאמרת. אוקיי. אתם לא קראתם את הספר 2048, נכון? אנחנו קוראים את זה בקורס. קוראים את 2048 ועתיד היהדות. אתם קוראים את 2048 בקורס של 10 בבוקר. נכון. נכון, אז שם בספר 2048 אתם תראו את התיאוריה הזו ותראו גם את המקורות, אוקיי, את הספרים ואת המאמרים שזה, שמהם ינקתי את הרעיון הזה וגיבשתי אותו. טוב, נגיע לזה. אבל אני לא רוצה להישמע זה, אבל סתם באמת מישהו קיבל החלטה מעשית, למשל בקרן הון סיכון או משהו כזה, על סמך התיאוריה הזאת? יש לך דוגמה למשהו כזה? תראי, אני באותו רגע, כשאני פיתחתי את זה, זה לא קרה, אבל אני יכול לומר לכם שמאז אני עושה הרבה גם ייעוצים לכל מיני חברות טכנולוגיות. הרבה מאוד חברות מגיעות אליי ואומרות לי, פיתחנו משהו. מה הסיכוי של זה שזה יצליח? אתם יודעים, זו השאלה של סטארט-אפים. השאלה. שאלת המיליארד דולר, אפילו לא מיליון דולר. עכשיו, איך אני יודע אם יש לזה סיכוי או אין לזה סיכוי? הרי כל רעיון הוא רעיון מדהים. כל רעיון, מבחינה טכנולוגית, גם הוא אפשרי. לביצוע, רוב הדברים. איך אני יודע איזה סיכוי יש לרעיון הזה שאנשים יקנו אותו? הרי הרעיון הזה שיקנו אותו הרבה אנשים. אוקיי, תחשבו למשל על פייסבוק. פייסבוק לא באו אליי, כן? אבל אם היו באים אליי
בסדר? באיזה שנה פייסבוק נפתחה, מישהו יודע? 2008? משהו כזה, אני כבר לא זוכר את השנה המדויקת. אם מישהו היה בא אליי, אוקיי, ואומר לי, תגיד לי, אני הולך לפתוח את הדבר הזה שנקרא פייסבוק, מה הסיכוי שלו שזה יצליח ומיליארדים ירשמו? מה אתם חושבים, הייתי אומר? תלוי מה, תלוי באיזה סבירות, תלוי באיזה סבירות אתה רוצה... לא, לפי התיאוריה הזו, באופן כללי. הרי איך אני יודע? הרי באים שואלים אותך... לפי מידת ההשקעה שצריך להשקיע. זה מה שכל הכלכלנים חושבים. לא, אבל זה מה שאמרת לפני 10 דקות. צריך להשקיע, ככל שצריך להשקיע יותר, אז זה יותר קשה לביצוע. אם זה משהו שהוא קשה... לא, לא. בתכלס היית שואל אותו איך קוראים לו, היה אומר לך מרק צוקרברג, והיית אומר לו, אוקיי, סבבה, היהודי זה יצליח. זה בגדול. טוב, זה עוד תיאוריה. מה המיימנות שלה? די גבוהה, כי... די גבוהה, אתה חושב? מאוד מאוד גבוהה. כמה יהודים לא מצליחים? יש, אבל... כמה באחוזים? כמה באחוזים? השאלה היא... כל הסטארט-אפים במדינת ישראל. כמה מהם מצליחים? יש. כמה? יש כאלה, אני לא יודע, לא יודע אחוזית. מה אתם חושבים, נו? זה יותר קשה להצליח בישראל. לא משנה, היום זה לא בישראל, היום יש לך רעיון, אתה גלובלי. כמה מתוך... אלא אם זה לא, לא אם זה מצליח, כמה מצליח וכמה לא. השאלה באופן השוואתי, אם באחוזים, פה מצליחים יותר. בסדר, זה משהו אחר, אבל כמה מתוך ה... הסטארט-אפים שיש במדינת ישראל, כמה מתוכם בסופו של דבר הופכים את הרעיון שלהם למוצר שאנשים רבים קונים אותו? 3%. אני מעריכה 25%. לא, ממש לא. אני אומרת 3%. אוקיי. יותר קרוב. תלוי לי אורך כמה זמן, אוקיי? האם אחרי 2, 3, 5 ו-10 שנים? ככה מודדים את זה. ככל שיותר שנים, אז יש פחות אחוזים, את זה אתם מבינים, אוקיי? אבל היום מודדים הצלחה של סטארט-אפ, זה שמתחילים למכור את המוצר, ואנשים מתחילים לקנות, ומגיע השלב שבו אתה או מוכר את הסטארט-אפ שלך עם מישהו אחר, או מגייס עוד יותר כסף. אבל יש גם כן סטארט-אפים שמגייסים ומגייסים ומגייסים 10 שנים, ואחרי זה סוגרים. יש גם כאלה דברים, אוקיי? אנחנו אמנם יחסית למקומות אחרים בעולם, אז אנחנו יכולים להגיע מ-5% עד 30%, תלוי בכל מיני נושאים וכל מיני פרמטרים, אוקיי? אגב הוא 30%, זאת אומרת 70% מפסידים. 70%, בטוח, אוקיי? עכשיו, אז הקורלציה שאמרת, אני לא הייתי משקיע בה. אם אני בא מישהו ואומר לך, 70% שאתה תפסיד, אתה תשקיע? התכוונתי לאחוזים יחסית לשאר אוכלוסיות העולם. לא, אבל זה לא משנה. אם אתה בא ואומר, אם תשקיע במדינת ישראל, 70% שאתה תפסיד, לא 30% שאתה תרוויח. ככה צריך לחשוב. אז הקורלציה שאמרת היא לא קורלציה טובה. אני צריך למצוא קורלציה של 70% שהיא תצליח. אז אני בא ואומר לך דוגמה, זה לא קרה, אוקיי? אני אתן לך דוגמאות מיד של דברים אחרים שקרו, אבל אם האם היה בא, צוקרברג ושואל אותי, תשמע, יש לי רעיון, אני הולך לפתוח כזה דבר שנקרא פייסבוק, מה הסיכוי שלי שמיליונים, לא מיליארדים, מיליונים ישתמשו בזה? מה הסיכוי שלי? אני הולך להשקיע כרגע, 3 מיליון דולר. מה אני בהתחלה? 3 מיליון דולר. להשקיע 3 מיליון או לא להשקיע 3 מיליון? זו השאלה. עכשיו, איך אני יודע? לכו עכשיו לשאול כל זה, כל יועץ. איך הוא יודע? מה התוכנית פעולה? מה... כלכלנים אומרים, אוקיי, מה התוכנית העסקית שלך? איך אתה הולך לעשות מוניטיזציה מהרעיון שלך? אוקיי? בסדר, תוכנית עסקית. אבל 70% מהאנשים שעושים תוכניות עסקיות מצוינות מפסידים. אני לא רוצה להישאר בפרמטר הזה של 70% שמפסידים. אני רוצה להפך, להגיד לך בסבירות
של 70%, שאם תשקיע 3 מיליון דולר, אתה תרוויח 4 מיליון דולר. אבל עדיין אני יכול ליפול ב-30% שם בצורה... נכון, אבל 70%, אין מה להשוות. אין מה להשוות, אני מקווה שאתה מבין את זה. לא, ברור ש... ברור, כן, ברור. מה הנוי? מה אמרת? אני אומרת שלא מספיק הרעיון. בבוקר הסברת לנו יפה שצריך לקחת בחשבון את המציאות על שלל הקריטריונים, ואני יכולה לבוא עם רעיון מדהים שיושב בדיוק על התיאוריה, כן, אם יש בארי פוטר, אני יכול להשתעתק. זה הכי, זה בדיוק להיות זה, אני אומרת מילה פה ומחר אני לא יודעת איפה. לא, אבל... אחלה רעיון, אבל אני לא אשקיע בו כרגע אגורה, כי מבחינת הטכנולוגיות זה עוד... יש פער גדול מדי בין מה שאנחנו היום למה שאנחנו... אוקיי, את כמובן, לכן, אנחנו... זאת אומרת, מבחינת, האם זה רעיון ששווה להתחיל לחשוב עליו, אז התיאוריה יכולה לעזור לי. בדיוק, בדיוק. זו המטרה. האם זה רעיון ששווה להתחיל לחשוב עליו ברצינות, ולא לשים אותו בצד. אני אתן לכם דוגמאות של רעיונות של לשים בצד. ורעיונות ש... אני אתן לכם, הדוגמה של פייסבוק היא דוגמה טובה. עכשיו, אם הוא היה בא ושואל אותי, הייתי אומר לו, תשמע, הרי אני לא יודע מה יהיה בעתיד. יש לי תיאוריה, היא תיאוריה אחת. אם היו לי 10 תיאוריות וכולם מגיעות לאותה מסקנה, זה עוד יותר טוב, אוקיי? אבל יש לי תיאוריה אחת, התיאוריה הזו באה ואומרת שבני אדם רוצים להתגבר ולבטל את המרחב שיש ביניהם. ולתקשר את השני, אחד עם השני, בלי המרחב. פייסבוק נופל על זה או לא נופל על זה? בדיוק שם. בדיוק שם. לא ב-100%, לא הייתי, אני מניח שלא הייתי מסוגל לומר, תוך 10 שנים יהיה לך 3 מיליארד משתמשים. זה אני לא חושב שמישהו היה יכול לעשות את זה. אבל אם הוא היה בא ואומר לי, תשמע, אני הולך להשקיע 1.5 מיליון דולר, שווה לי? לקחת את הסיכון? עם תיאוריה כזו, הייתי אומר לו, כן. כן. כי ברעיון שלך יש מלא היגיון שהוא הדחף המרכזי. תזכרו, הבעיה זה לא לפתח טכנולוגיה. הבעיה זה שהרבה מאוד אנשים יגידו, אני מוכן. אני מוכן לקחת אותה. אני מוכן להשתמש בה. נתן לכם דוגמה נוספת. זה מוקלט אצלי, הדוגמה הזו שאני רוצה להגיד לכם. 1994, אוקיי, רק חזרתי, הייתי מרצה צעיר, אני חזרתי ב-1993 מארצות הברית. ואני זוכר שבדיוק באותה שנה, אני לא זוכר בדיוק את התאריך, חברת סלקום קיבלה אישור להיות מפעיל שני של טלפון סלולר. אוקיי? ואני זוכר, הזמינו אותי לתוכנית טלוויזיה. הזמינו את מנכ״ל פלאפון, והזמינו את סמנכ״ל השיווק של סלקום, שעוד לא יצא לשוק. רק הוא היה אמור להוציא את הטכנולוגיה הזו, את החברה הזו לשוק. ואני זוכר, הייתה מראיינת, והם ישבו והתווכחו ביניהם. זה מפלאפון אומר, הטכנולוגיה שסלקום רוצה להשתמש בה, זו טכנולוגיה בכלל לא טובה. CDMA זה בכלל לא טוב, מה פתאום? אצלנו טכנולוגיה יותר טובה. לכן, הוא כבר ממש ככה באולפן, אומר לו, אתם תיכשלו, אתם לא תצליחו. וחוץ מזה הוא אמר לו, תשמע, מי צריך עוד מפעיל במדינה כזו קטנה? יש מפעיל אחד, מספיק. עוד מפעיל? בכלל, כולנו נפסיד. ואז היא פנתה אליי, היא אומרת לי, דוקטור, אז הייתי, אומרת לי, מה אתה אומר? ואני זוכר, אמרתי לה ככה, אמרתי לה, לדעתי, שני המכובדים הללו לא מבינים את הטכנולוגיה שיש בידיים שלהם. הם לא מבינים את הצורך בה, הם לא מבינים את מה שמניע אותנו לקנות אותה. ולכן, אמרתי, נכון, כרגע הטכנולוגיה של סלקום פחות טובה, אבל היא תעבור משבר,
ואחרי זה היא תהפוך להיות הטכנולוגיה יותר טובה מהסביבה של פלאפון. ואמרתי אגב, שתוך 10 שנים יהיו 3-4 מפעילים של טלפונים סלולריים. לא אחד ולא שניים. וכל אחד יכול להיות הרבה אנשים שיהיה להם לא טלפון אחד, אלא 2 ו-3. הם ישבו שם באולפן, כמעט התגלגלו מצחוק. אמרו לי, מאיפה אתה מביא את זה? אמרתי להם, מאוד פשוט. אני לא רוצה להיות יותר תלוי בקיר כדי שמישהו ישיג אותי, כדי לדבר איתי. כי עד אז היית צריך להיות, המספר טלפון היה בעצם מספר של מקום. הייתי צריך להיות במקום מסוים כדי שמישהו יצליח לתפוס אותי. אמרתי להם, אני לא רוצה להיות במקום מסוים כדי שמישהו ידבר איתי, אני רוצה להיות בכל מקום כדי שמישהו ידבר איתי. אני רוצה להיות בין חורים במרחב, אני לא רוצה להיות קשור לאיזה חוט שתקוע בקיר. ולכן אמרתי להם, אתם לא מבינים איזה טכנולוגיה אדירה יש בידיים שלכם. אתם לא מבינים איזה דרישה תהיה. אתם לא תעמדו בדרישה. אתם, יהיה לכם מה שנקרא קריסה של מערכות בגלל שלא תעמדו בדרישה. לא בגלל שאנשים לא תצליחו למכור אותה, אלא בגלל שלא תעמדו בדרישה. וזה בדיוק מה שקרה לסלקום. כשהם נפתחו, המערכות שלהם קרסו, כי היו הרבה משתמשים, והטכנולוגיה שלהם באמת בהתחלה לא הייתה טובה. ואחרי זה נתרוממו, והיום תראו כמה מפעילים יש במדינת ישראל, אני כבר לא יודע לספור. למה? כי זה מאוד, זו טכנולוגיה מאוד אותנטית, לכך שאני לא רוצה להיות תלוי במרחב. אני רוצה להיות בן חורים, אני רוצה לנוע. זו אותה סוגיה הייתה, אני לא יודע אם אתם זוכרים, שאייפד יצא. אני זוכר שכל המומחים אמרו, איזה מין מחשב זה? מי צריך מחשב כזה בכלל? הוא פחות ממחשב, הוא יכול ליפול לך מהידיים. ואני זוכר ששאלו אותי, מה אתה אומר על אייפד? יצליח או לא יצליח? עכשיו, איך אני יודע אם הוא יצליח או לא יצליח? נו, תגידו לי אתם, אם הייתי שואל אתכם, אייפד יצליח או לא יצליח? הייתי ממפה את הצרכים. על איזה צרכים הוא עונה? מה את חושבת? בודקת, מה הצרכים שהוא נותן? נגיש, נייד, מה קטן, הוא נותן? זמין. מה אייפד נותן? יפה, הלכתי יפה. מה הדבר העיקרי שאייפד נותן? בלי חוטים, אפשר להסתובב איתו בלי חוטים. יכול להיכנס... כשיצא אייפד היה גם מחשב נייד. הוא קל יותר. קטן יותר, נגיש יותר. והמחשבים הלכו להיות יותר ויותר ויותר. מה היה הדבר המיוחד באייפד? בגללו, אני אמרתי, שיקנו אותו מיליונים של אנשים. והוא היה יקר. הוא עלה $1,000 בהתחלה. האייפד המצ'וקמק הראשון. מה היה בו? האינטרפייס? אני לא הייתי משלם $1,000 בשביל כזה דבר, בשביל אינטרפייס. היה לי כבר אייפון. מה אתם חושבים? מישהו זוכר מה היה הדבר הכי חשוב שהיה באייפד, ששום טכנולוגיה אחרת לא היה? אני חושבת את העט. וככה אייפון שיווקו אותה. אני חושבת שהיה לו את האפשרות עם העט, משהו כזה? או שאני טועה? לא, אז אני טועה. הם שיווקו את האייפד עם בטריה ל-24 שעות. הם אמרו לאנשי עסקים, אתה יוצא מהבית, אתה לא דואג במשך כל היום לחבר את המחשב שלך לקיר. אתה כל היום עומד איתו, ובלילה אתה לא מחבר אותו לקיר. ואז בעצם נפל לי, אז אמרתי לו, אמרתי, זה, בגלל זה אנשים יקנו. למה? כי הוא נותן להם חירות במרחב. הם לא צריכים כל הזמן לחפש, כמו שהיום, גם עדיין, כולנו מחפשים לחפש לתקוע את המחשב הנייד הזה בקיר. כי אחרי שעה וחצי, שעתיים, כבר זהו, נגמרת לו הבטריה. אתם קולטים את צורת החשיבה. שאלות?
לא? אולי מישהו יכול פה להגיד לי רעיון של טכנולוגיה שכרגע נמצאת, והסיכויים שלה להצליח הם קטנים כתוצאה מהתיאוריה הזו? בואו נראה אם תצליחו. טכנולוגיה שכרגע נמצאת, וכולם חושבים שהיא תצליח, אבל היא לא תצליח, כמו שכולם חושבים. מחשבים נראים, נראה לי כמו משהו שלאט לאט ילך והתפוגג. זה ברור, זה ברור לנו. אוקיי, כי הם כבדים והם גם כן צריך כל הזה הבטריות שלהם על הפנים. אבל תנו לי דוגמה של טכנולוגיה שכולם חושבים שזה היא תצליח, ולפי התיאוריה הזו היא, לא, היא פחות תצליח, מה שכולם חושבים. נו, נראה את זה, אם קלטתם את הרעיון. תיתן לנו אפשרויות, ואז נגיד איזה מתכנות. אתם רגילים לזה. נבחן שאלון אמריקאי. כן. נראה לי מכוניות חשמליות. רציתי להגיד מכוניות אוטונומיות גם. למה? כי הוא לא נותן איזושהי משהו חדשנות במרחב. כן נותן לך את הזה, אבל סך כל מרחב נשאר אותו מרחב. אבל הוא כן נותן לי. הוא נותן לך יותר איזה, הסך הכל של ה... לא יודע, כמה שאתה יכול לעבור או משהו כזה, הוא לא... הוא כן נותן לך לא לגעת בהגה, אבל הוא לא מגדיל לך את המרחב. אוקיי, לכן מה? לכן לוחות הזמנים של זה יהיו הרבה יותר ארוכים מה שכולם חושבים. נכון? כי הטכנולוגיה הזאת צריכה לתת לנו דברים נוספים מאשר סתם לנסוע. יפה, אבל, או, תחשבו. אבל מה, דרך אגב, מה שאמרנו כרגע, הרבה אנשים באים אליי, וזה מה שאני אומר להם, והם לא מאמינים לי. הם אומרים, לא, לא, אבל אני כבר שנים אומר, טכנולוגיה מהסוג הזה של רכבים אוטונומיים, זה מינימום 30 שנה, ו-30 שנה זה המון זמן. בטכנולוגיות, למי שמשקיע כמובן. תנו לי דוגמה של טכנולוגיה, אבל שבאמת שכולם חושבים, בטוח היא תצליח. אבל היא לא נותנת משהו באמת של חירות במרחב. תחשבו עוד. אולי טלפונים ניידים? אבל כן, טלפונים ניידים נותנים. נותנים, נותן לך חירות, אתה כל הזמן צריך להחזיק את זה, אתה כל הזמן צריך להטעין את זה. אתה כל הזמן צריך שמישהו יהיה זמין לענות לשיחה, או זמין לנהל איתך את התקשורת. תאר לעצמך שאתה, נניח, על המשקפיים שלך, אתה מרכיב טכנולוגיה, שבה אתה יכול לנהל תקשורת במצמוץ עיניים, בלי להפעיל שום כפתור, בלי לנגוע בכלום, בלי להתאים כלום. אתה רוצה לדבר עם הבת שלך, אתה במצמוץ, היא עולה לך... זה לגמרי מנטרל אותך מהמכשיר הקטן הזה אמנם, אבל הכבד, המיותר, אז שצריך להטעין, שאם נשבר לו המסך, מנטרל לו את החיים, צריך לשים 400 שקל על תיקון, וכו' וכו'. אופירה, נכון שלא דיברנו לפני הרצאה היום? נכון. נכון? נכון, כן. עכשיו תקשיבו טוב. הנה דוגמה שכולם חושבים שזו טכנולוגיה שתצליח בגלל לכאורה שהיא... יותר קלה, יותר פשוטה, אבל לדעתי לא תצליח. למה? כי היא לא נותנת לי שום חירות במרחב. היא נותנת לי רק נוחות. נוחות, אני לא, עד שזה באמת לא יהיה נוח, אבל באמת באמת נוח, אני לא אקנה אותה. היא תהיה, הטכנולוגיה תהיה, אבל היא לא תימחר בכמויות אדירות. כי מה היא נותנת לי? היא נותנת לי, תקשיבו טוב, היא נותנת לי מגבלה במרחב, כי אני צריך לשים על הראש משהו. ואז אני מוגבל במרחב, אני מסתכל בתוך הקובע הזה, ונתקע בזה, בקיר או בשולחן. הפוך ממה שכולם חושבים. נכון שלא דיברנו לפני כן, אופירה. אני חד משמעית. כן. אז רגע, אני קולעת לדעתך? אני הבנתי, אבל אני הפוך, אומר הפוך לחלוטין ממה שאת אומרת. אוקיי, אז מה שאני אומרת לא מספיק נכון. כן, מה שאת אומרת זה
את אומרת שבעצם הטלפון הסלולרי יפנה את מקומו למשקפיים, לכל מיני למכשיר דברים. אחר, למכשיר אחר הרבה יותר חכם. והעובדה היא שזה פעם אחר פעם נכשל. גוגל מנסים לפתח משקפיים כאלה, מוציאים הונתק וזה נכשל. אוקיי. פייסבוק מפתח הונתק עם משקיעים, באוקולוס, בכל מיני, מיקרוסופט, במכשיר, כל פעם זה לא נמכר, בכמויות גדולות. נמכר לכל מיני פריקים, משוגעים. למה? כי זה לא נותן לי חירות במרחב. עם אחר, בכמויות קטנות, אבל לא זום. אז רגע, מה? אחד, בום, מ-10 מיליון משתמשים ל-200 מיליון משתמשים. אז מה אתה מצהיר שעכשיו כדאי לעבור לשיטה של ביבי לשבבים? דרך אגב, ביבי לא אמר שבבים, זה כולם אומרים שהוא אמר, הוא לא אמר שבבים, הוא אמר סנסורים, זה לא שבבים. אנשים מבינים את מה שהם רוצים להבין. אתם יודעים כמה סנסורים יש בשעון הזה? השעון החכם עונה על המרחב הפיזי. מה? השעונים החכמים עונים על המרחב הפיזי. למה? תסביר, יפה, תסביר. אני עכשיו נמצא, למשל אני נסעתי עכשיו, קודם כל, יש פה איזו מגבלה אחת, אתה חייב שהטלפון הסלולרי יהיה מסוכרן עם השעון, זה אחד. לא, אבל... שלילי. למה לא? שלילי חזק. השעון הזה של אפל, יש בו סים. אוקיי. אני לא צריך שיהיה לידי שעון. דרך אגב, זה גם סים אלקטרוני, הוא דיגיטלי, הוא לא סים פיזי. אז בסמסונג הסבירו לי משהו אחר. אז תמשיך לקנות את סמסונג. לפעמים יש לי תחושה שאתה עובד באפל. לא, אני לא עובד באפל, הייתי רוצה, כן. בטוח שהייתי מקבל משכורת יותר טובה בשם פרופסור באוניברסיטה. יש הערה צינית על טכנולוגיה שכבר קיימת, אבל עד שהיא תקרה בישראל היא כבר לא תהיה רלוונטית, וזו הרכבת התחתית. אז סוף סוף תהיה פה רוטב. אבל הנה, נתת דוגמה, עוד דוגמה, שכשהזמינו אותי לתת את דעתי על הסיכויים של הפרויקט להצליח, רוב רובם של המומחים אמרו, זה לא יצליח, ואני אמרתי, זה כן יצליח. וזה מה שאנחנו קוראים לו כביש 6. אני זוכר איזה ויכוחים היו. אני אמרתי, כל המומחים אמרו, מה פתאום ישראלי ישלם תוך כדי שהוא נוסע בכביש? הקמצן הזה? עד כדי כך שאפילו כביש 6 בהתחלה לקחו איזה ניצב מהמשטרה כדי שיהיה אחראי לרדוף אחרי אנשים שלא משלמים. אני אמרתי להם, השתגעתם. כל הישראלים ישלמו מהר מאוד. אמרתי להם, בהתחלה עשו כביש 6 עם שני נתיבים בכל צד. אמרתי להם, מה השתגעתם? שני נתיבים בכל צד. 5 נתיבים בכל צד. אמרו לי, מה אתה מדבר? אמרתי, תוך זמן קצר יהיה הכביש הזה פקוק. אמרו לי, למה? אמרתי, מאוד פשוט. קודם כל, הוא גורם לי להיות בפחות גרר במרחב. למה? אין בו שום מעצורים. אני יכול מההתחלה ועד הסוף לצאת, לנסוע. זה דבר ראשון, וגם התשלום, אני לא צריך לעמוד ולשלם למישהו. זה אוטומטי, בום, אני נוסע, זה משולם. לא אכפת לי להוסיף 15 שקלים אם אני נוסע ויותר בין חורים במרחב. אמרתי להם, חכו תראו, זה טעות עשיתם, שעשיתם רק שני מסלולים בהתחלה. אתם תצטרכו מהר מאוד להוסיף. ולהוסיף אחרי זה, זה עלויות יותר גדולות מאשר לעשות את זה מההתחלה. אני לא אשכח את אותו ויכוח, אותו יום שהיה לי עם הבורד שלהם. עכשיו, מאיפה אני יודע? זה לא שאני גאון הדור. יש לי תיאוריה, ואני אומר מראש, התיאוריה היא לא מושלמת, היא לא מסבירה הכל. אבל היא נותנת איזה מסגרת תיאורטית איך לחשוב על דברים. בסדר? בואו תראו,
איפה זה בא לידי ביטוי, למשל. אני מדלג על שקף אחד, כי אני חושב עברנו את זה בקורס הזה, בסמסטר הראשון. נכון? זוכרים את ליסה? דיברת גם בשבוע שעבר. אוקיי. לא ענית למה השעון יד הוא... על זה לא דיברתי, נכון? דיברת. גם על משולשים, דיברת. יצא לך להזכיר את זה, כן. זו דוגמה קלאסית של טכנולוגיות, שאתה אומר, אלוהים אדירים, מי יפתח אותם בכלל? אתם יודעים שבמשך 20 שנה, פרופסורים באוניברסיטאות לא רוצים בכלל לגעת בטכנולוגיה הזו. אמרו, לא, אני לא מפתח את הדבר הזה, זה לא הגיוני, אין איזה סיכוי, חבל הזמן, יזרקו אותי באוניברסיטה, אם אני אעשה מחקרים בליפטרס. זה כמו שאתה, הרבה אנשים היום מדברים לעשות, תחשבו, זה קרה תמיד, אנשים במדע שפחדו לגעת בנושאים. כמו למשל, לא לעסוק בחקר העתיד. שנים אנשים אומרים שטויות, אתה מתעסק עם זה. או אנשים שאמרו כל הזמן לאחרים, מה אתה מבלבל במוח? אין כזה דבר חיידקים. פעם אחר פעם אנחנו רואים מדענים שהם מקדימים את זמנה, וכל החוקרים האחרים אומרים, לא, תיגע בזה, זה לא מדע. הנה, זו דוגמה נוספת. היום זה עדיין לא הגיע למיינסטרים, אבל יותר ויותר אנשים יודעים מה זה ליפטרס. מה זה לנוע במרחב בדרך אחרת. שהיא לא אווירודינמיקה. אווירודינמיקה זה בכל מקרה זה גרר. פה זה גרר אחר לחלוטין, זה הרבה יותר פשוט, עם פחות אנרגיה ופחות תוצרי לוואי של התנועה הזו. אוקיי? טוב, אז בואו נלך לעוד סוגיה של טכנולוגיות אחרות. דוגמה קלאסית, הרבה מאוד תעשיות, הרבה מאוד אנשים בכל המדינות, כל הזמן עוסקים בסוגיה הזו, איזה נשק ייתן לי יתרון יחסי בשדה הקרב העתידי. כמה השקעה של כספים ושל מחשבה אנשים שמים בסוגיה הזו. תארו לכם, אם בשנת 1901 היה בא מישהו והיה אומר, מי שישקיע בפיתוח של מטוסים, לא של אוניות. זהו, נגמר, התקופה של האוניות נגמרה, היא לא נגמרה לחלוטין, יש לה עוד, אנחנו הולכים לאוניות מתחת למים, אנחנו הולכים, אבל הולכים למעלה, לאוויר. אותי מעניין מה הנשק האסטרטגי של אמצע המאה ה-21. גם ככה לוקח 30 שנה לפתח דברים. הנה, אתה מתמודד איתו עכשיו. זה הקורונה. הקורונה, לא. לא הקורונה, הקורונה כמשל. מערכת של נגיפים וחיידקים שמשתקים לחלוטין את כל המדינות בעולם, בלי להזיז, בלי לראות כדור אחד משום רווה. אתה משתק את הכלכלה, אתה משתק את הבריאות, אתה משתק את המערכות, אתה משתק הכל. אבל אופילה, אבל זה לא חדש, זה ידענו תמיד. לא ידענו כמה. תמיד ידענו שמלחמה ביולוגית זה הכי מסוכן שיכול להיות. אתה יודע מה? סדאם חוסיין נתן לנו דוגמה לאן זה יכול להגיע, אבל הקורונה בעולם הגלובלי, היום, בשנת 2020, היא מלמדת עד כמה בעולם שבו גלובליזציה, שהעולם הופך להיות כפר גלובלי אחד קטן, הכל נגיש, הכל מהיר, הכל לתוך 24 שעות מכאן לשם, לא צריך להתאמץ יותר מדי, חיידק אחד קטן, בלי להשקיע הון תועפות, לא מטוסים ולא צוללות ולא לראות כדורים, ובטח לא להקריב חיילים, אתה פשוט משתק את כל העולם. אוקיי, אבל תזכרי, זה לא חדש. אני מדבר על טכנולוגיה שהיא תזעזע אותך אם תשמעי עליה. אם מישהו היה בא לפני 20 שנה ואומר לך, חיידק מסוגל לעשות את זה, את אומרת, כן, אני מבינה, הוא מסוגל. לא, ממש לא, ממש לא. אבל המומחים כן. לא יודעת, אני לא יודעת. אבל המומחים כן. כל מי שדיבר על זה, אנחנו כולנו דיברנו על זה, שזה יהיה יותר חמור מנשק גרעין. דיברנו על זה, ונכתבו על זה, ואפילו אנשים פופוליסטים, שזה לא העולם שלהם, דיברו על זה. עכשיו רק הולכים לראות הסרטים שדיברו על זה. אבל זה ברור היה. אני מדבר על משהו ש...
שזה פריצת דרך. תחשבי שגם בשנת 1900, אם מישהו היה בא ואומר שאם איזה מחלה פורצת, חלילה, זה יותר גרוע מאשר, אני יודע מה, אוניות. זה היה הגיוני. אוקיי, אני מדבר על, אם מישהו היה אומר ב-1900 מטוסים, זה לא היה הגיוני. אותו דבר, אני בשנת 2020, מהו הדבר שכרגע אם אני אומר אותו הוא לא כל כך הגיוני? כנשק וקרב. אחד, דוגמה, זה לא הדבר היחיד. אוקיי? אז אני אראה לכם, אני אראה לכם דוגמה. לא, לא הגיוני. לא, לא הגיוני, אבל ברור שאם אני אצליח לפתח מערכת שתשתק את התקשורת ואת המערכות הטכנולוגיות, גמרתי את האויב שלי. זה לא להגיד לי, עובדים על זה. סייבר. אבל כן עובדים על זה. על מה את מדברת? יש, אנחנו מדברים על זה כבר שנים. קוראים לזה... אפשר מיסוך, אפשר סייבר. פצצה? סייבר. מה זה? סייבר. לא, אפשר גם מיסוך, לא סייבר. לא סייבר, פצצה אלקטרומגנטית. כן, מיסוך. נכון. מלמעלה וכל מה שיש בו נתיך אלקטרוני, נגמר, ואתה לא יכול יותר לתקשר, לא חשמל, לא טלפון, לא כלום. זה גם כן פחד אלוהים. אפשר גם בלי פצצה, אפשר לעשות עם איזה כמה נקודות וסגרת את כל ה... אוקיי, אוקיי, בסדר, אבל הרעיון של פצצה, זה שאנחנו מדברים עליו. זה כמו לא צריך פצצת גרעין, מספיק מזוודה עם חומר רדיואקטיבי. גם זה גרעין. אבל בואו תראו למשל על מה אנחנו מדברים. ותראו איך זה נופל בתיאוריה שאני מסביר כרגע, אוקיי? קוראים לזה טילי שיוט היפרסונים. זה בעצם כטב"מים שיוצאים מאטמוספירה, עושים סיבוב של כדור הארץ, סיבוב שלם זה 90 דקות, לכל צד זה 45 דקות, מורידים, אתם רואים למטה יש מאיפה יוצא הלוד, יוצאת הפצצה, מורידים את הלוד שלהם וחוזרים לבייס. זה לא טילים של היום. טיל של היום אתה יורה אותו, הוא מתפוצץ. זה נגמר. או שהוא מתפוצץ, או שהוא מתפוצץ, או שהוא פוגע, או שהוא פוגע. דומה למערכת החץ. לא, זה לא דומה למערכת החץ. החץ מתפוצץ. דומה לחץ. זה חוזר הביתה. אבל הוא יוצא, נכון. חץ לא חוזר הביתה. כרגע לא. חץ לא חוזר הביתה, זה חוזר הביתה. והוא יוצא מהאטמוספירה ועושה לאיזה כיוון שאתה רוצה ופוגע בזמן אמת. עכשיו תחשבו איזה מין צורה של חירות במרחב. כשאתה בא להשקיע, צבא שבא להשקיע, אתה בא ואומר, הנה זו טכנולוגיה שתיתן לך יתרון בלתי רגיל כלפי אחרים. ואז הטכנולוגיה הזו כמובן יש לה יותר סיכוי מאחרים להיות יותר דומיננטית בשדה הקרב, כמו שהמטוס הפך להיות דומיננטי בשדה הקרב, כי הוא נתן את היתרון הזה להיות בין חורים יותר גדול במרחב. זה כמו שהאונייה נתנה בהתחלה חירות יותר גדולה מאשר הכרכרה. בסדר? משקיעים בזה הון עתק. צבאות שונים מכל העולם. הנה האמריקאים, הרוסים, היפנים. לפני זמן מה, הנשיא פוטין הודיע שהנה הוא הצליח לייצר טיל שיוט שאי אפשר לפגוע בו. והוא יכול לפגוע בכל מקום על פני תבל בשברירי, בדקות. אוקיי? אבל האמריקאים גם משקיעים הון עתק בדבר הזה. שאלות? שאלות חברים? זה ברור? יותר ברור. כן. בסדר? יאללה. אז אנחנו נפסיק פה ונמשיך, תזכירו לי את הדבר הזה בשבוע הבא. בסדר? מעולה. יאללה, להתראות בינתיים. להתראות. ביי ביי.